Oh, by the way, אנחנו לומדים מסכת ברכות פרק רביעי, פרק תפילת השחר, שהם המילים הראשונים שבפרק, זה תחילת הפרק, תפילת השחר, as we just saw in video 1, ואנחנו לומדים חו"ב עמוד א' וחו"ב עמוד ב', חו"ב עמוד א' וחו"ב עמוד ב'. אנחנו למדנו שאם טעה ולא התפלל מנחה בערב שבת, מתפלל בליל שבת 2. Easy. טעה ולא התפלל מנחה בשבת, it gets a little harder. מתפלל במוצאי שבת, 2 של חול, גם כן 19 ברכות. אבל כתוב מבדיל, הוא אומר, אתה חוננתנו בראשונה, ואינו מבדיל בשנייה. הראשון זה ערבית, והשני זה תשלומים למנחה בשבת. אבל למדנו שאם, where do we go? שאם הבדיל בשנייה ולא הבדיל בראשונה, אז שנייה עלתה לו, שנייה יצא, ראשונה לא עלתה לו, הוא לא יצא. למה? כי השנייה זה ערבית, לכן הוא אמר הבדלה בתוך העמידה, וזאת אומרת שהראשונה הייתה תשלומים. That's a problem. לא יכולים לומר תשלומים לפני ערבית. התפילה הרגילה צריך לבוא קודם, and that gives you permission לומר תשלומים. אז הוא לא יצא. שואלת הגמרא, למה הוא לא יצא? הרי, let's go back to the גמרא, הרי, ואם הבדיל בשנייה ולא הבדיל בראשונה, שנייה עלתה לו, ראשונה לא עלתה. למימרא, האם זאת אומרת, דכיוון דלא הבדיל בקמייתא, כמאן דלא צלי דמי? למה הוא לא יצא? האם אתה רוצה להגיד לי שבערבית במוצאי שבת, אם הוא לא אמר הבדלה, הוא לא יצא? זה לא נכון. ומהדרין עלי, וצריכים לחזור ולומר את העמידה עוד פעם במוצאי שבת? אם הוא שכח הבדלה, שכח אתה חוננתנו? זה לא נכון, אורמינו, יש לנו שאלה על זה. זה לא נכון. הרי כתוב, טעה ולא הזכיר, סקיפינג, הבדלה בכונן הדת, אין מחזירים אותו. אם אדם טעה ולא אמר הבדלה בכונן הדת, הוא לא חוזר, הוא לא צריך לחזור. למה הוא לא צריך לחזור? מפני שיכול לאומרה על הכוס. כי יכול להגיד הבדלה על הכוס, which everyone's going to do anyway later. ולכן הוא לא צריך לחזור. אז אם כן, אם בערבית ואם הוא לא אמר הבדלה הוא יצא, אז למה הוא לא יצא בראשונה בלי הבדלה? הרי הראשונה בלי הבדלה זה תמיד טוב. אומרת הגמרא קשיא. זה קושיא, אין לי תשובה לזה. אבל בקטע אמרנו לפי רש"י שאפשר להסביר שהסיבה שהוא לא יצא זה בגלל, come on, זה בגלל, כמו שאמרנו, שהוא רצה לומר ערבית שנייה ותשלומים ראשונה. הוא לא יכול להגיד תשלומים לפני ערבית, ולכן הראשון לא יצא. You can't take the makeup test before you take the test. Even if the makeup test is easier, say, Rabbi, I'd love to take the makeup test first. Too bad. אי אפשר לעשות זה. קודם כל עושים את הדבר הרגיל, ואחר כך את התשלומים. ולכן הוא לא יצא פה. מה קורה אם הוא לא יצא? מה הוא עושה עכשיו? אומרים תוספות, הוא לא יכול לתקן את זה. הוא לא יכול לומר עמידה שלישית. He lost the opportunity to do תשלומים. That's it. מדוע הוא הפסיד את ההזדמנות לעשות תשלומים? כי הוא כבר אמר את העמידה. הוא לא יכול להגיד אותו עמידה שהוא לא יצא ולעשות את זה לתשלומים. He already said that full עמידה. What's it going to do to repeat it? לכן תוספות אומרים שהוא לא יצא. אבל הריף אומר, why not? הוא אמר עמידה לא נכונה ראשון, הוא עשה עמידה טובה בשנייה כי הוא הבדיל, זה היה ערבית, let him say a third עמידה. וכך אומר הריף רבינו יוסף אלפסי, שהוא יתפלל פעם שלישית ויעשה תשלומים אחרי הערבית הזה, אחרי העמידה השנייה, יגיד תפילה שלישית. אמרנו אותו מחלוקת בין הריף והתוספות קיים במקרה אחר גם כן. אם אדם בראש חודש במנחה שכח לומר יעלה ויבוא במנחה. So הדין הוא,
Im hu zachar, let's say at 2:10, I say mincha with my group, and then at 2:30 I go back to my office and say, שכחתי לומר יעלה ויבוא. אז אני צריך לומר את העמידה עוד פעם, בזמן מנחה. What happens אם שכחתי לומר יעלה ויבוא? אמרתי עמידה במנחה, אבל שכחתי לומר יעלה ויבוא, ושכחתי כל היום. בלילה נזכרתי, אומייגאד, לא אמרתי יעלה ויבוא במנחה. עכשיו אני רוצה לעשות תשלומים למנחה. אומרים תוספות, אני לא יכול לתקן את הטעות של מנחה, כי הרי עכשיו זה לא ראש חודש anymore. זה בלילה שאחרי ראש חודש. לא אמרתי יעלה ויבוא במנחה, אבל אמרתי עמידה במנחה. So what am I going to do to make it up? אני אגיד ערבית, ואז אני אגיד עוד עמידה, כדי לתקן את המנחה. אני כבר אמרתי את כל אותה עמידה במנחה. שכחתי יעלה ויבוא. עכשיו אני לא יכול להגיד יעלה ויבוא, זה לא ראש חודש. You can't make it up. אי אפשר לתקן את הטעות הזה. אין מתפלל תשלומים, כי עכשיו זה לא ראש חודש, אני רק אגיד אותו עמידה שאמרתי במנחה, זה לא יתקן את זה. אומר הריף, I don't agree. אני חושב שמותר לעשות תשלומים בערבית, even though עכשיו זה לא ראש חודש, וזה לא ראש חודש, אני לא אגיד יעלה ויבוא כדי לתקן את היעלה ויבוא ששכחתי במנחה, אבל אני אומר את העמידה בשביל מנחה, לא יצאתי במנחה, מותר לומר את אותה העמידה בערבית. אומרים תוספות, but I did that one already. אמרתי את אותה עמידה במנחה, אני לא יכול לתקן את זה באמירת אותם המילים שאמרתי במנחה. הריף אומר, לא נכון, לא יצאתי, אפשר לעשות תשלומים. אז זה עוד מחלוקת בין תוספות לריף, שקשור לאותה עניין, שאם אמרתי אותה עמידה, אני לא יכול לתקן את זה בעמידה נוספת. מיד אחרי הגמרא הזאת, למדנו גמרא נוספת. איתמר נאמר בזמן הגמרא. רבי יוסי ברבי חנינא אומר, תפילות אבות תקנום. התקנה, התחלת הדין של זמן של התפילה, זמני התפילה, באו מהאבות האומה, מאברהם, יצחק ויעקב. כך אומר רבי יוסי ברבי חנינא. רבי יהושע בן לוי אמר, no, תפילות כנגד תמידים תקנום. no, זמני התפילה באו מהקורבנות. איזה קורבנות? תמידים. קורבן תמיד של שחר, וקורבן תמיד של בין הערביים ומוסף, וכל הקורבנות, הזמנים באים מהקורבנות. ועכשיו הגמרא אומרת, תניא קבתי, למדנו בברייתא, כמו רבי יוסי ברבי חנינא, ותניא קבתי דרבי יהושע בן לוי. המחלוקת האמוראים, we find also בזמן התנאים. יש ברייתא שהולך כמו רבי יוסי, יש ברייתא שהולך כמו רבי יהושע. Where do I see this? Tanya Kavate Rabbi Yosef Bar Chanina. Avraham tiken tefilat shacharit. Avraham tiken, who hitchil et adin shemitpalim baboker. He started that pipeline. He created that idea. She'efshar litpalel baboker. But kikon shene'amar vayashkem. Avraham baboker el hamakom asher amad sham. כתוב שהוא עמד שם, אנחנו יודעים שעמידה זה תפילה, ואין עמידה אלא תפילה, עמידה זה רק תפילה. How do I know that? פסוק, סליחה, בספר שופטים נדמה לי, ויעמוד פנחס ויפלל. פנחס הכהן עמד והתפלל, אז הוא עמד. אז עמידה הולך עם תפילה. אז אברהם התפלל בבוקר, ומשם לומדים שיש תפילה בשחרית. יצחק תיקן תפילת מנחה. מה זאת אומרת שיצחק תיקן תפילת מנחה? יצחק היה הראשון שהתפלל אחרי הצהריים. שנאמר ויצא יצחק לסוח בשדה. הוא יצא לעשות שיחה, a discussion, a conversation בשדה. מתי? לפנות ערב. לפני הערב. ואין שיחה אלא תפילה. והשיחה, הדיסקשן פה, שהיה לו, זה היה תפילה עם השם, זה היה שיחה עם השם. איך יודעים ששיחה here, לסוח, זה תפילה שנאמרת, בתהילים, תפילה לעני, כי יעטוף, כשהעני ישים טלית, ולפני השם ישפוך שיחו, הוא ישפוך את השיחה שלו עם השם. זאת אומרת, שיחה זה תפילה, כמו שכתוב, תפילה ושיחה.
Yaakov tiken tefillat arvi. Yaakov hitpalel balayla. How do we know that? Shenamar vayifga b'makom vayalon shem. Hu lan sham, hu halach lishon sham, v'holichim lishon balayla. So mashu ma'u asa, hu paga he met, whom hu paga im Hashem. Ve'in pegia el tefillah. Pegia ze rak tefillah. Shenamar v'ata, Hashem omer, לנביא, אני חושב ירמיהו, אל תתפלל בעד העם הזה, אל תתפלל בשבילם, ואל תישא באדם רינה ותפילה, so many times it says תפילה here, ואל תפגע בי, אל תתפלל לי, ואל תפגע בי, זאת אומרת, פגיעה זה תפילה. Now, זה הברייתא שלומדים ממנו שהאבות, אברהם, יצחק ויעקב, התפללו בזמנים מסוימים, ואלו הם זמני התפילה. זמני התפילה היום באו מהאבות. אבל יש עוד ברייתא, תניא כבתי, רבי יהושע בן לוי, מה אמרו תפילת השחר עד חצות? מאיפה קיבלו תפילת השחר עד חצות? שהרי תמיד של שחר קרב והולך עד חצות. רבי יהודה אומר עד 4 שעות, שהרי תמיד של שחר קרב והולך עד 4 שעות. And every single tefillah is the same thing. ומפני מה אמרו תפילת המנחה עד הערב, שהרי תמיד של בין 40, קרב והולך עד הערב. רבי יהודה אומר עד פלג המנחה, רבי יהודה אומר מנחה זה עד פלג המנחה, שהרי תמיד של בין 40, קרב והולך עד פלג המנחה. So תמיד של בין 40 הביאו בפלג המנחה. ומפני מה אמרו תפילת הערב אין לה קבע? Where's that from? שהרי איברים ופדרים, the limbs and the innards של הבהמה לא נתעכלו מבערב, הם לא נשרפו עדיין. לפני הערב, אז קרבים והולכים כל הלילה. הם היו שורפים את כל ה-leftovers מהקורבנות בלילה. ותפילת ערבית זה כנגד אותה השריפה. כל היום. רבי יהודה אומר עד 7, ושל מוספים כל היום, שהרי קורבן של מוסף, קרב והולך עד, כל היום, היו מביאים קורבן מוסף כל היום, רבי יהודה אומר עד 7 שעות, שהרי קורבן מוסף, קרב והולך עד 7 שעות. זאת אומרת, כל הקורבנות הם זמני תפילה, זה כמו זמני הקורבנות. One thing that we added here, זה שכולם מסכימים שהביאו את הקורבן תמיד, they always did, כך היה המנהג בבית המקדש, הביאו את הקורבן לפני 4 שעות. וכולם מסכימים גם כן, מתי היה מותר להביא את הקורבן? עד חצות. Same thing for מנחה. כולם מסכימים שהביאו את זה לפני פלג המנחה, אבל היה מותר להביא את זה עד סוף היום. כולם מסכימים שמוסף, כי יכול להיות כל יום, but they always brought it עד 7 שעות. המחלוקת בין רבי יהודה לרבנן is how do we decide זמן התפילה? איך קובעו זמן התפילה? האם זה על פי מה שעשו במקדש? המנהג שלהם במקדש? או מה שהיה מותר לעשות במקדש. Is that how they decided when tefillah was going to be? זה המחלוקת רבי יהודה ורבנן. ובסוף אמרנו, אמר לך רבי יוסי ברבי חנינא, לעולם אין לך תפילות אבות תקנו. אני באמת חושב שהתפילות זה כנגד התפילות של האבות, but הסמכינו רבנן הקורבנות. אבל הרבנים סמכו, they relied על הקורבנות. זאת אומרת, the exact time היה על פי הקורבנות. But the idea that you could pray in the morning, afternoon, and the evening, זה בא מהאבות. דאי לא תימא אחי, אם לא אומרים שגם רב יוסי מסכים שיש עניין של קורבנות בקשר לזמן התפילה, תפילת המוסף, לרב יוסי ברבי חנינא, מה תקנה? מאיפה בא מוסף? הרי אין לנו אב שיתפלל מוסף. לכן רב יוסי ברבי חנינא חייב להסכים שזמני תפילה זה כן גם קשור לקורבן, אבל הוא חושב שבמקורו העניין שמתפללים בבוקר ובצהריים ובערב בא מהאבות. הצלחה רבה.